Werken. Ja, Finger. Also, dann schon. Komm. Das kann ich. וואו, אחי. של כמו טבע. מה אתה עושה, אחי? מה אתה עושה? נטפל ב... אחי, אני מטפל בטיקט ואתה לוקח אותי, זה נראה לך מצחיק? תחזיר את עכשיו לתחנת משטרה, אני פה מאחורה. אתה לא מרים אותי, אתה לא מבין שאתה לא מרים אותי? אני מטפל בטיקט, אני לא צוחק איתך, אני לא צוחק איתך נוקס, אני לא צוחק איתך, אני מבשל אותך לארוחת הערב. לא צוחק איתך. אני לא צוחק איתך, שים אותי בתחנת משטרה עכשיו, תיכנס לרכב. שים אותי בתחנת משטרה. מה יש לך אבל? כי אני מטפל בטיקט, אחי, אני מטפל בטיקט, למה שאתה לוקח אותי? למה אתה עושה לי קרי? תקשיב, לא. ילד מטומטם, מה אתה צוחק? שים אותי בתחנת משטרה, למה אתה עושה לי קרי בתחנת משטרה לתוך הרכב? אסור לך, נכון? אתה יודע שאסור לך, נכון? שים אותי בתחנת משטרה, שים את הפה שלך כבר, יאללה, שים אותי בתחנת משטרה, שים את הפה שלך. מה אתה צוחק? אין לי כוח, אתה צוחק, זה לא מצחיק. לא יודע, אני אוהב אותך. אמא שלך. אחי, זאת אותך. מה זה שוט? אני צריך להרים בידיים. תקשיב רגע, איתי. קיבלתי אותו אתמול. שמתי אותך בתא מטען אבל. ולמה כתוב פה 69? למה כתוב פה 69? אני אוהב אותך. לעשות לך דיבי? כן או לא? תגיד לי ואני אעשה. כן, עכשיו, 3, 2, 1 ו...